מבקש להזמין לבמה את הסינגר סונגר רייטר הדרה לוין הרדי. אני את הדרה מכיר כשהיא הייתה בת 6 וגם אני הייתי בן 6 ועברו מאז הרבה מאוד שנים, והדרה עשתה קריירה מוזיקלית מפוארת ואני הייתי במקומות אחרים, ולפני כמה שנים נפגשנו שוב והיחסים התהדקו מאוד בזכות השירה. דעו שגם בשנתיים האחרונות היא פרסמה גם רומן מרתק וגם ספר שירה מרתק, והבעיה עם הדרה שאני לא יודע מה היא תעשה על הבמה, היא תעשה מה בראש שלה, מה שנקרא, כך היא עושה תמיד, ובוא ניתן לה, בבקשה הדרה. זו הבעיה, אני באתי עם התכוונות גדולה לעשות מה שאני רוצה, והסתבכתי כל כך מאיזה לחץ פסיכי לגמרי, ואני לא יודעת מה לעשות עכשיו. אז שתיתי מלא יין כדי לכפר על זה, וזה... אביחי היית צריך לעצור אותי הרבה לפני. אני ידעתי. אבל כמו שאביחי אמר, נפגשנו בעצם בכיתה א', אבל הכרנו רק 45 שנה מאוחר יותר, כשאביחי התחיל לפתח את הסטייה החדשה והמאוד עקשנית שלו לשירה. ואפשר לומר שהסטייה עצמה חיברה בינינו, והפכנו לחברים טובים. אבל בעיקר בגלל שלא הסכמנו על כלום, ואנחנו עדיין לא מסכימים. זה נכון. אני אגיד משהו קטן לפני שאני קוראת את השיר שבחרתי לקרוא, על קטמון הישנה. קטמון הישנה, לא זאת של היום, היא כמעט מצב צבירה נפשי, חברתי מסוים. ואני חושבת שבכלל באופן כללי ירושלמיות היא שריטה אישיותית מובהקת. אנחנו אגב, אביחי ואני, בכל דור ודור יש אחד שנשאר בירושלים, ואביחי ואני הם האחד הזה שנשארנו בירושלים, ולא סתם בירושלים, אלא באותה שכונה בה נולדנו, ובעצם נולדנו מרחק רחוב או שניים זה מזו. דרך אגב, היא הייתה מלכת הכיתה, כולם היו מאוהבים בה. אני פורשת, כי זה מה שבאתי בעצם לשמוע את זה, ועכשיו אני יכולה לפרוש. אני בחרתי 2 שירים לקרוא מתוך הספר שלו, והשיר הראשון הוא חתיכת מבוכה. וחשוב לי להגיד את זה, כי אני מזדהה עם המבוכה של החיים, כי אני עצמי מזדהה עם המבוכה של החיים בתוך העיר הזאת, ועם ההתנערות שקיימת בתוך השיר, ההתנערות מעוקצם ומדובשם של אלה הנלחמים עליה משני קצותיה, אלה שמחפשים לחלק אותה, אלה שמחפשים לאחד אותה. מבוכתם של הירושלמים סטייל קטמון הישנה היא אולי הטרגדיה של ירושלים, שבזמן שפוליטיקאים רבים רבים ביניהם לחלק או לאחד את העיר, ירושלים עצמה ממשיכה לחלק את התושבים, לחצות אותם ל2 ו3 ו4, לפצוע, לאסור, להפריד, למשול, להשבית עסקים ותחבורה בשבת, להשבית חיים, להשבית שמחה, כל כך עד שירושלים עצמה הצליחה להקיא את הירושלמים הכי טובים שלה מעצמה החוצה לתל אביב והלאה. זוהי מבוכתו, ועל זה אנחנו מסכימים. נכון, על זה דמת אנחנו מסכימים, ואני חושבת שזוהי המבוכה של הירושלמי הכי קטמון הישנה שיש, זאת מפעם, זאת שלתוכה נולדנו, זאת שגידלה אותנו, ושבסך הכל עשתה אותנו ילדים טובים ירושלים, באמת. אז אני אקרא את השיר הזה של אביחי. מבוכה. בחיי אלוהים ובחיית אללה, שאין לי שום צורך להזדהות, לא עם ייחודה ולא עם חלוקתה. נולדתי במערב 4 שנים בטרם חוברה לכאורה, ובשנים שהייתי תר את המזרח, חשתי לחוד בתוך חומותיה. איני מתנכר למזרח, עצמותיו של סבי, אבי אמי, קבורות תחת שיש מנותץ בהר הזיתים. שיר ילדות שלי אודות חנויות מכולת ירושלמיות, תלוי על קיר במוזיאון חצר היישוב שברובע היהודי,
ממנה גורשה סבתי. חסידים שוטים של אללה ושל אלוהים מרבים את אדמתם בדם. אז עכשיו אני אשאיר לכם בתמורה את הגרסה שלי לירושלים, של מטה. ועוד בכיתה א', אביחי ואני הסכמנו שכל אחד שומר על הרשות הנפרדת שלו בין שירה לשירים. כבר אז ידענו. אז וואלה. I'm a J-Town girl, if you haven't noticed. Hey, baby, you made me happy tonight when you sent me away on your sadliest eyes. And I wish I could show you the fire inside, the desire to conquer the ruins of love. There was no angel by my side. Someone asked for a quarter, so I poured out my heart. And you opened the door and you asked for some wine, man. All your secrets were oozing through your innocent eyes. Down to dust, our love, our lust will fall. J-Town girl with some sad eyes on my wall. Oh, oh, you never stayed here long enough to see the end, man. You had some balls to call yourself my friend. When I opened my eyes, this whole town disappeared, and there was nothing to take me, and there was nothing to give. This ghost town is hanging and it's spinning around. He used to be home, now it's space holy ground. Too early to quit, but too late to be found. Your band's getting tired and old and homebound. Oh, and look at you, girl, you're messing with messages safe and soothing the crowds, sleeping like babies, waking like clowns. Now down to dust, our love, our lust will fall. You're a J-Town girl with some sad eyes on my wall. Girl, you never stayed here long enough to see the end. You had some balls to call yourself my friend. So, babe, you kinda made me happy tonight when you sent me away on your fuckliest eyes. And I wish I could show you the fire inside, the desire to conquer those ruins of love. תסכימו איתי שיש לה קול ממקום אחר לגמרי. שנים היא הייתה בניו יורק. למדה גם קולנוע.